הנה הנהר שלך. ושימו לב, אנחנו נמצאים. יעקב, יהיה לך שנה כדי לערוך את הסרט הזה. חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הבית הישן מזמן איננו, עברנו, התקדמנו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר, במה שכל אחד חשב שחסר לו. שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הזמן עבר ולא דיברנו, אבא סלח לי, לקח לי זמן כדי להבין, אתה שייך לי, כמו שאני שייך לך, כמו שאני אוהב אותך. בוא לא נשמור בפנים יותר ונדבר. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. שבוע טוב. אני לא יכול להרגיש קצת עצוב. אני כשקראתי את ההצעה של יעקב על הלוח, אני הרגשתי באיזשהו מקום שדי קרוע. זה לא סוד שלא כל הילדים שלי הולכים באותו דרך שאני הלכתי, וכל אחד ואחד מהם בחר את הדרך שלו, וקיבל רעיונות שלא תמיד אני מסכים איתם, אבל אין לי ספק בזה שהם עזבו את הקיבוץ,
זה כואב לי פחות מדברים אחרים שיעזבו מהדרך שאני קיבלתי לעצמי. ואני חושב שהתנועה שלנו, יש הרבה שהיא יכולה לתרום למדינה, והיא צריכה לתרום במדינה, אבל בלעדינו ובלעדי הקיבוצים החזקים, היא בחיים לא תצליח לעשות את זה, ומשימתנו היום צריך דווקא ללכת לתנועה שלנו, לחזק אותו, במעגלים כאלו מעגלים אחרים. אני בטוח שאנחנו נהיה בפנים, נוכל לשמור את הרעיונות החשובים של הקיבוץ הדתי, ולא לתת לכל להתפורר. היה מאוד בולט בכל מה שקשור לעניין החגים. מאוד הנהיג את כל הטקסים, ומאוד היה חשוב לעבור על כל הטקסים. קיבוץ הייתה גאווה שלו, מאיך שאני ראיתי. אומנם כשהתארכו השנים, אז כשהכרתי אותו יותר ויותר, אז לא היה את אותה התלהבות. אבל אני חושבת שבשבילו הקיבוץ זה היה גאווה בדרך חיים הזאת, הוא די חי את הפשטות הזאת, האמין בה. שבוע טוב לחברים. אנחנו שוב פעם נפגשים לפני פורים. מקווה שנצליח לעבור את השריפה בלי כל הבעיות של פורים. אין שאילתות ישנות לפי מיטב זיכרוני. מישהו יש שאילת... מה? כן, בסדר. אבא היה נותן לכולם בלב מאוד מאוד רחב. רק עליו הוא חסך. בכל דבר, אם זה מישהו רצה משהו, ככה נתן בכיף, ברצון. תמיד שביקשתי מישהו תמיד נתן, לעולם לא אמר לי לא. אני מנסה לקחת את זה מאבא, לנסות לעשות טוב לאנשים, מנסה לקחת את זה מאבא. מישהו מבקש ממני משהו, תמיד לנסות להגיד כן ולא אוטומטית לא, כמו שאנשים אחרים מנסים. זה מה שאני מנסה לקחת מאבא. אבא, מה אני לוקחת ממך? את האופטימיות, אני מנסה לקחת את האופטימיות שלו. תמיד יהיה בסדר, המשפט שלו יהיה בסדר, יהיה בסדר. אם תחשוב שיהיה בסדר, יהיה בסדר. בחתונה שלנו אני זוכר אותו מאוד שמח. למרות שזה הייתי אני, הוא היה שמח. מה הוא חשב על הקיבוץ? אז קיבוץ היה החיים שלו. מה זה החיים בלי קיבוץ? לא... כאילו מה? שנות ה-60, 66, 67, זה לא 90, והיינו בקבוצות של יהודים, סטודנטים דתיים, שהיו מאוד מעורבים במה שקורה בישראל, מאוד ציונים. שנינו באנו מבתים ציוניים. אני אישית הייתי במחנה קיץ ציוני, הייתי ציוני, קיבלתי החלטה לעלות לישראל. לא הייתי מעורב בכל מה מסתובב בארצות הברית באותו זמן, לא את וייטנאם ולא את הכושים וכל זה. הייתי מעורב לעלות לישראל. איתי, מאיתנו, בהתרגשות וסתם קצת בהתפרצות. תודה לכולכם, אלו של הבמה ואלו שיושבים כאן קדימה, גם הוותיקים והציונים שקלטו אותנו כל כך יפה לפני 30 שנה. וגם דור המשך, הבנים שהתחברנו אליהם, ואני מקווה שאיתם ביחד נמשיך לקדם את המפעל העצום הזה שכולנו ביחד רוצים בהצלחתו. ובמילה אחת לכולם, מילה קטנה, תודה. הערב יעקב ושרון הוא ערב מיוחד בשבילי, כמו שזה מיוחד בשבילכם. בדיוק לפני 50 שבועות בערב זה נפרדתי מאבא שלי, וזה בדיוק נפל בין שמחת תורה ופרשת ראשית כמו החתונה שלכם. שתי האותיות המחברות את שני המשפטים אלו, למד ב', הם הלב של העם. העם ישראל הוא עם שגומר ומתחיל. הוא גומר לעיני כל ישראל. כל ישראל על כל חלקיה. 12 שבטים שונים שנכנסים ביחד, ורק ביחד עם השונות יכולים לבנות את עם ישראל. אנחנו מעבירים אליכם, הדור הצעיר, את השביט של ההמשך הזה.
אנחנו בטוחים בכם, כמו שאנחנו בטוחים בכל ילדים הטובים שלנו, האחים שלכם והאחיות שלכם, שתצליחו להמשיך בדרכנו בבניית הארץ ואת עם ישראל בשלום ובשלווה. אנחנו נמשיך את הטקס עם ברכת המזון ושוב נברך אתכם עם 7 ברכות, שנדע שלום, אחווה, אהבה, רעות. שיר המעלות, שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אשר עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. מעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אשר עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי.
היה חשוב לו תמיד גם להעביר להם חלק מהמורשת שלו, תמיד הוא ניסה ללמד אותם את שבת, את החגים, תמיד הוא ניסה ללמד אותם לקרוא, היה חשוב להשאיר שם חותם בכל אחד ואחד מהנכדים. אני נורא אוהב להגיד שהם איזה ג'ושוע על כל אחד מהנכדים, למצוא בו את מה שדומה לו, מה מיוחד בו, והופך אותו באמת להיות כמוהו, חלק מהמשפחה. אנחנו עד היום מדי יום שישי נזכרים, אנחנו, אני הילדים, בשיחה הקבועה שלו של Just Calling to Say שבת שלום ביום שישי, ומרגישים שזה חסר. הוא מאוד אהב את הדברים האלה של ילדים ונכדים, במיוחד נכדים שלו, ואני חושב שגם ילדים שלו, דברים שהיו ממלאים אותו בגאווה, אז הוא היה משאיר את זה בתוכו ולא תמיד מוציא את זה החוצה. כמוך? כמוני, כן. זה ככה, וזה לא יצא פשוט. לא עכשיו, אני אחשוב ואני אגיד לך. שהוא היה מאוד מאוד כיפי, והוא כל הזמן עשה לי אופריידי. למה אתה מתגעגע? שיחקתי את השחמט. שהוא הלך איתי למשחק של מכבי. והיה לו את שהוא עשה איתי יפי. שמה? שהוא עשה איתי יפי. ומה אתה הכי מתגעגע? כי עשה איתי יפי. רוצה למסור לו משהו? אבל שיחזור לארץ ועשה איתי שוב יפי. נחמד ושהוא עשה תמיד הופה ריידר. לא הרבה. אחרי שנתיים שכמעט לא הייתי איתו בכלל. התגעגעתי לה? מאוד. רועי, אתה זוכר את סבא מייקל? כן! מה אתה זוכר? שום דבר. בחתונה שלך? כן. מה? אני זוכרת כשהוא בירך, ישבתי מולו, ואחר כך הוא אמר לי משהו על איך כשהוא בירך הוא גם מסתכל עליי ושהייתי נראית סוהרת. היה רגע מיוחד. אני זוכרת שאני ויערה נסענו עם אבא לטוסוס שתינו, ואז ליערה נכנסה רגע לתוך הגלגל. היינו ממש קטנות וגם לי, ואז הכל הסתבך שם במרפאה. כשהיינו ילדים, אז בערך ב-6:30 או משהו היה תמיד איזה תוכנית טלוויזיה עם אחד כזה היה לו רגליים של ברבז. אז בדיוק היה את האיש שמסתובב בקיבוץ עם הפעמון וקורא מנחה, אז אמרתי לו, רגע אבא, יש פלאשינג מדו, איך שקראו לסרט הזה. אז הוא אמר לי, מה יותר חשוב, פלאשינג מדו או אלוהים? אלוהים לא יכול לחכות, פלאשינג מדו יוכל לחכות. לא יודע מה רואים עכשיו, אני מתקדם לאט לאט. צבי עוד להתקדם. אני חושב שיאקי עומד לחזור, לא בטוח. לא. נמשיך הלאה. רוח, שערה, קור. ואנחנו ממשיכים להתקדם. אני לא יודע מה אתם רואים. קשה לנשום. רוח קרה. נו ב-2,000 מטר מעל פני הים. איך היה היום אבא? טוב שהיה ויותר טוב שיגמר. 7 דקות אוטו נוסעות? כן.
כל הטיול הזה, הטיסות על חשבוני. בוא תצלם 7 דקות. מה? לא קראו ידעו את פרס. אין סיכוי. תקשיבו טוב. כולם עכשיו קמים. תצלם. כולם עכשיו קמים, צ'יק צ'ק, קדימה, אין זמן, יאללה, נצליח לאוטו. יאללה, נו. איפה בנצי? בנצי הוא החוליה החדשה. מה לקחתי? יוצא, איפה בנצי? אימון, הוא לא משנה. נועם, יאללה. אני סומך על 5 דקות על יד האוטו עד שיכנסו כולם בכיסאות שלהם. הוא אומר 7 דקות. אין לו סיכוי, הוא כבר גמר 3. ניתן לו עוד דקה. אם אמא מעכבת זה לא נחשב. זה נחשב, אמרת כולם. יאללה, נוגה. היא מחכה למיטב. הנה, רואים לה, רואה? בבי, אתה רוצה להראות לסבא עם השיניים החדשות שיש לך? איפה המפתח של האוטו השני? לא. האוטו הגדול אצלך. כל עולים, כל הילדים הקטנים לאוטו השני. צבי, שחר, אבא מביא את האוטו לפה. הוא מביא את האוטו לפה. 6 דקות ו17 שניות. אני בסרט אם עוד לא ירדה בכלל. מה? לא, ואני נותן לו עוד דקה. אתה עברת את 7 דקות, אבל נותן לך עד 8. יש לך עוד 30 שניות. תבוא ישר לפה. תודה בת שבע, ניצחתי בגללנו. אתה רוצה לנהוג אצלך רק עם אשתך והבת שלך? ואתה תנהג עם בת שבע רק אתם שניכם? אוקיי. אנחנו נשאר, מה זה? אני מצטערת בנצי, אבל... רומנטי, אני לא מתכוונת. בוא, תגידי את זה עוד פעם מדינה? לא. קוד יעקב? מי הלך עכשיו? מה? בת שבע הלכה? מה לא? עכשיו אנחנו מחכים לבת שבע. לעשות ספור. יעקב, קח את ה... שמים מה שאתה רוצה. אני ניצחתי. אמרנו 7 דקות הייתי מוכן לתת לך. הנה, זה מראה על איזה 10 דקות. 10 דקות, לא. ובוא נניח שאפילו בת שבע לא. בוא נראה את כמה זמן זה ייגמר. אבא, מי יעכב אותנו? בת שבע. מה? למה בת שבע מעכבת אותנו? כי כולם מוכנים, רק שתבוא. לא, למה היא מעכבת אותנו? למה? היא הלכה להביא את הרשת בשבילך. אז מי מעכב אותנו? מי לא תכנן? אתה? אני? אתה לא דאגת שיהיה את כל הדברים? לא משנה, הוא לא הגיע גם זה לא זה, אני מוכן לוותר לו את זה. תן לי לגמור, אנחנו עולים על 96. אם בנצי לא היה יוצא לבלות אתמול, אז היינו עכשיו עומדים בזמנים. רק לשם הפרוטוקול נצל... למה כל כך הרבה? באיזה תיקים כבר בתוך האוטו של מי? רק לפרוטוקול הייתי צריך להעיר אתכם ב6:30, זה הכל. נלמד למחר. את בנצי, אני כבר מוכן. לפרוטוקול. הפרוטוקול רושם. What do you say about New York? You like New York? Great! Better than Jasper? No, they're different, completely different. It's gonna be in the movie, you know. בקיץ 2007 יצאתי עם אבא לטיול של חודש בארצות הברית וקנדה. הקשר עם אבא בטיול הפך להיות למקבילה של החיים שלנו. בהתחלה קצת רבנו, אבל ככל שהתקדמנו בחיים למדנו להעריך וליהנות אחד מהשני. הטיול סיים עידן של אבא בריא, אחריו עברנו לתקופת הסרטן. בלוגים, דפנה, גליבג, מושגים שעולם יחרטו בזיכרוננו. שבועיים לפני שאבא נפטר הוא ניסה לכתוב לנכדים באמצעות דרשות בר מצווה את המשך הדרך. הדבר כבר היה מעבר לכוחותיו. אל תדאג אבא, אני בטוח שזיכרונך וערכיך יגיעו לדורות הבאים.
הבטחתי לאבא שתוך שנה אני אערוך סרט על הטיול, שנוכל לצפות בקטעים ולהיזכר. זה מה שיצא. אני לא מצליח להבין מה אתה אומר, אני לא שולט בשפה שאתה מדבר. אולי זו טעות במספר, אולי תקלה, אולי כדאי שננתק וננסה מההתחלה. אני שומע אותך מקוטע, יש רעש כמו ים, כנראה שאין כאן קליטה, אתה נעלם. אני עדיין ממתין על הקו שיגיע התור, אני נשאר כל הזמן מחובר, אולי תחזור. האם יש כאן אי הבנה שמיד תתגלה לי? האם אתה עדיין איתי? ענה לי. מדוע אתה מדבר רק בשפת סימנים? אולי ניפגש בקרוב, פנים אל פנים. אני רוצה להבין מה אתה בעצם רוצה, אני מוכן ללכת איתך עד לקצה הקצה. האם אני על שיחה ממתינה ומיד תתפנה לי? האם אתה עדיין איתי? ענה לי. האם שלחת אליי עכשיו שדר בהול? זה אתר לא מוכר, האם אני עובר את הגבול? אם יש בעיה, אני מוכן לעזור. אולי יש כאן נתק זמני שמיד יעבור. האם קראת בשמי, או שזה רק נדמה לי? האם אתה עדיין איתי? ענה לי. האם אתה שם, או שאני מדבר על עצמי? שיצא לקראתך, או שאשאר במקומי? אם אפשר בבקשה, דבר שפה ברורה, כי אני לא מצליח להבין מה בעצם קרה. קולך בא והולך, כל הזמן משתנה לי. האם אתה עדיין איתי? מה נראה לך? תמיד רציתי את לא חושבת אף פעם זה היה הפוך? כן. שהייתי רוצה שיתחתן, שיראה כמה שהיה לו טוב איתי. לא, אבל איך הוא היה מתנהג אם זה היה הפוך? היה לו קשה. היה לו קשה. אבל הוא היה כאילו מתפקד כמוך, כאילו מארגן הכל וזה, או שהוא היה... כן. היה חשוב לו שכולם יזכרו אותה. גם היה סבא טוב, הוא היה ממשיך להיות סבא טוב. הוא היה מתפנק. לא. לא? לא. שבתות הוא לא היה, הוא היה רוצה שתמיד נכין את האוכל שהוא... הוא לא היה מתחיל להכין.
לא היה מתחיל להיות עקר בית. גם לא היה בא לשבתות לילדים. בטח. לא, היה לו כוח יותר איזה שיבואו אליו. לא נכון, גזמי היה מכין ו... לא יודעת. הוא היה מביא מהזה. מעניין, לא, מעניין איך כאילו היה מנציח את זכרך. מעניין איך הסרט עלייך היה נראה. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך.